אם פיטרו אתכם ממקום העבודה, גשו מיד לשירות התעסוקה ותרשמו. אם בשנה וחצי האחרונה שילמתם לפחות 12 חודשים דמי ביטוח לאומי, אתם ככל הנראה זכאים לדמי אבטלה. ומי שיתפטר מרצונו יצטרך להמתין 90 ימים. חשוב שירשם בשירות התעסוקה על מנת ש90 הימים יתחילו להיספר מאותה נקודת זמן. ישנם מקרים שבהם התפטרות תחשב כהתפטרות מוצדקת, שבה ביטוח לאומי יסכים לשלם דמי אבטלה מהיום הראשון. מקרים כאלו יכולים להיות למשל התפטרות עקב הרעה מוחשית בתנאי העסקה, התפטרות בנסיבות שבהן לא מוצדק או לא סביר לדרוש מהעובד להמשיך לעבוד במקום העבודה, התפטרות במקרה של מצב בריאותי לקוי, וגם יכולים להיות מקרים נוספים, כל מקרה לגופו. במקרה של עובדת לאחר חופשת לידה, שהתפטרה לצורך טיפול בילד, גם היא תצטרך להמתין 90 ימים עד שתקבל דמי אבטלה. היא צריכה לגשת מיד לשירות התעסוקה, להודיע שהיא התפטרה, ומאותו יום יתחילו להיספר 90 הימים. ישנם מקרים שבהם ייתכן ועובדת לאחר חופשת לידה תהיה זכאית לדמי אבטלה באופן מיידי, וזה אם היא התפטרה בנסיבות שמצדיקות את זה. לכל מקרה ייבחן לגופו, והביטוח הלאומי ידרוש אישורים מתאימים מהמעסיק.